אנחנו פונים לאראלה רוסו, הנחיה נשימתית בשיטה הוליסטית. אראלה, בוקר טוב. בוקר טוב, מירי. מה שלומך? שלומי מצוין, מה שלומך את? את נושמת? כל הזמן. כי אני לא כל כך זוכרת לנשום, זאת האמת. הייתי אצלך בהנחיה בשבוע שעבר, כן. והבנתי שלדעת ללמוד לנשום זה הדרך הנכונה והבסיסית לשפר את איכות החיים שלי. כל אחת נושמת, אבל אנחנו עושים את זה אוטומטית, אבל שוכחים. נכון. אז בואי תסבירי לנו קצת על השיטה. אוקיי, אז אני אומר לך משהו. האמת היא, זה בדיוק כמו שאת אמרת כרגע. למעשה כולנו נושמות, אבל לא באמת. כשאני מדברת על לא באמת, אז קודם כל עשו מחקר וגילו שרובנו משתמשים רק ב-25% מקיבולת הנשימה שלנו. אז כשאני אומרת את זה, מישהו אומר לי, וואו, מה, באמת? נכון, מוזר. ובאמת, וזה באמת נכון, הם פשוט לא מודעים, אבל רובנו באמת נושמים נשימות שטחיות. וחבל, כיוון שהנשימה, כמו שאומרים באנגלית, it's the life force, זה כוח החיים, זה אחד האנרגיות הבסיסיות שאנחנו צריכים כדי להתקיים, ויותר מלהתקיים. את יודעת, גם פשוט בשביל העוצמה שלנו, הביטחון שלנו, החיוניות שלנו, הכל באמת תלוי בנשימה, ואנשים לא מודעים לזה. כן, במיוחד שיש... שאת מעלה את זה עכשיו. יש את האנרגיה הזאת באופן זמין, בחינם, נמצא בכל מקום, אפשר לעשות את זה כל הזמן. אז בואי תסבירי לנו... איך זה עובד. איך זה עובד, בדיוק. אני אסביר, אוקיי. אני אעשה את זה בצורה הכי פשוטה. כן. אז תראי, קודם כל, השיטה הזו היא באמת מבוססת על 3 רמות. הרמה הראשונה היא בעצם במישור הפיזי. אנחנו מתחילים באמת בלפתוח ולנקות את כל דפוסי הנשימה המוגבלים והסגורים. זה בחלק הפיזי. ברמה השנייה אנחנו מגיעים בעצם לרמה היותר הרגשית והמנטלית, ובעצם היא קשורה לרמה הראשונה, כיוון הסיבות בדרך כלל שהנשימה, שיש לנו חסימות בנשימה, הן בעצם באות מחסימות רגשיות. אז אנחנו באמת מתחילים לשחרר ולפתוח ולנקות כל מיני כעסים ופחדים וחרדות ועצב וכל באמת האנרגיות שיש להם תדרים נמוכים. כן, את חוזרת על המילים שאמרו כבר חכמינו, נפש בריאה בגוף בריא. אבל אני הבחנתי שבעצם ניסיתי להגיד לך מה הטיפול שלך, או איך את מאמנת, ואת אמרת, אני לא מאמנת, אני לא מטפלת, אני פשוט מדריכה. נכון. את ישבת שם, הסתכלת עליי, הנחית אותי מה לעשות, איך לפעול, ובשיטה הזאת באמת יצאו המון דברים, קודם כל פיזית, נשימות, אנשים נושמים. נכון. ואת בטח את זוכרת, מירי, את ההרגשה של העוצמה. כן. ובסך הכל את אומרת, רגע, אבל אני רק נושמת בסך הכל. אבל את באמת מכניסה טונות וכמויות רציניות של חמצן לגוף. ואנחנו יודעים, הרי הרפואה הקונבנציונלית הוכיחה לפני 100 שנה, שחוסר חמצן בגוף גורם למחלות, עודף חמצן מרפא אותם. וזה מאוד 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 חשוב להביא את זה למודעות של כולנו. כן. כיוון שאני אומרת, חבר'ה, בואו תלמדו איך לעשות את זה נכון, ובאמת רק אז תדעו לנשום. אז מה, אנחנו לא יודעים את הדבר הכי בסיסי שלנו, אנחנו לא יודעים, תינוק לא. יוצא לאוויר העולם, דבר ראשון, נכון. הוא נושם. נכון, והוא נושם נכון. חוץ מטראומת הלידה שהוא עבר, וזה רק טראומה אחת. אבל בואי נראה, תסתכלי עכשיו, שאנחנו מדברים אפילו על ילדים, שאני עובדת עם ילדים, גם להם יש כבר חסימות רגשיות, פחדים וחרדות. תראי, אנחנו גם גרים בארץ כמו שהיום למשל, את יודעת, כל יום שני וחמישי זה צבע אדום. כן. זה די מפחיד. אז בעצם למי... וזה לדעתי, הכלי הכי חשוב בעולם זה נשימה, בפרט במצבים כאלה. אז את אומרת שהטיפול הוא אינו דווקא טיפול מונע, אלא הוא טיפול גם כן לאנשים שכבר נמצאים במחלות. גם וגם. הוא באמת, הוא לא טיפול, הוא תרגול שאת תרגול. לומדת אותו, כן. ואת אחר כך באמת אבל את לוקחת אחריות. כמו שאמרת, אני לא מטפלת ואני לא מרמה. מה שכן, אני מלמדת אותך את הטכניקה, ואת לוקחת אחריות על החיים שלך, ואת מתחייבת
באמת לפחות 20 דקות ביום. ולמה 20 דקות? כי זה בערך כמה לוקח לפתוח את כל מערכת הנשימה שלנו. אז בואי תני לנו כמה טיפים לנשימה נכונה. אני אגיד לך מה, את הטיפים, קשה לי קצת לומר, אבל אני כן יכולה להגיד לך, כי צריכים קודם כל לתרגל את זה כדי לדעת. אבל אני כן יכולה, למשל, חוץ מזה שאת נושמת, שאת לומדת איך לנשום, כשזה באמת מין טכניקה מאוד עוצמתית ודינמית, אנחנו עושים קולות. את זוכרת מי היינו? אנחנו עושים קולות, וזה בעצם תדר. אני עושה קול כזה, למשל, אני אשמיע לך, כי זו הדרך, אנחנו לא יכולים בטלוויזיה להראות את זה. אבל אני והתלמיד שלי עושים ביחד קולות, אנחנו עושים משהו כמו וברגע שאנחנו עושים, אנחנו קוראים לזה טונינג באנגלית. ברגע שאנחנו מתחילים לעשות את הטונינג, את הקולות האלה, נוצר מין וייבריישן, זאת אומרת, תדרים, והתדרים האלה פותחים כל מיני חסימות אנרגטיות שמפריעות לנשמה. לנשימה לזרום, כן. אז אני רוצה לשתף שבאמת כאשר יצאתי מההנחיה הנשימתית הזאת, הרגשתי כאילו שתיתי איזה משהו מרחף כזה, כמו איזה החמצן שנכנס לגוף, כאילו היה איזשהו חומר טוב כזה, וככה הסתובבתי כל היום בתחושה. זה לא היה קל, לתרגל נשימות, מאוד מאוד התעייפתי, וכל פעם ככה נתת לי, מירי קומי, כאילו בואי תחזרי אלינו, תהיי איתנו, כי זה באמת, זה מאוד מיוחד בעיניי, זה מעניין, אני ממליצה באמת לאנשים ונשים שרוצות להתחיל לנשום ולשנות ולשפר את איכות החיים, ובטח לאנשים שמתמודדים עם מחלות שיש מחסור בחמצן בגוף, שזה מחלת הסכרת או מחלות כרוניות אחרות, ששם באמת מתבטא המחסור בחמצן, ובטח לשיפור הזיכרון והחשיבה. תודה לך אראלה רוסו שהתארחת אצלנו, תודה שסיפרת על ניסיונך, שיטה, טכניקה בלתי רגילה, תודה והמשך יום מצוין. ותמשיכו באמת לנשום כל הזמן. תודה. אוקיי מירי, תודה לך, להתראות, המון כל טוב.